תקסו וסרס משאב דחוני, אני דחו חביקתי השמיים. משום יקבל תפדו נוי אלוהיך אל הורץ, אשר ישוע בוסך וברשתו, ואיתים חביר בך מהבוסך. יחד לבבינו, ויבוא לראות שמך, ולשמור את כל דברי סרסך. ושלח לנו מהרה בן דוד משיח תקח, נפטר שמחה כעקת ישועצך. הופעה בדור הגון, וזכר כל יושבי סבל ארצך. יאמר כל אשר נשמה ביעקב, אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלו.